السلام عليكم ملكة السلام ملكة من الأعلى مين ملك الملوك القدس التعالى ويسركم للسلام ملكة السلام ملكة من الأعلى עמותת יד לאחים, שזה החבר'ה שלך. המתחרים של להבה, לא, הם המתחרים של להבה, אבל יש מספיק עבודה. הם מתחרים כמו שמקדונלדס מתחרים בבורגר ג'קי מ... זה כמו יד לכולם. זה כמו יד ושם והיכל יהדות פולין. אני יכולה להסביר לצופים מה פשר הסרטון הזה. זה סרטון הסברה של עמותת יד לאחים, שרוצה למנוע התבוללות או ניסויים של יהודיות לערבים. אין, זה לא עובד כל כך הפוך. עכשיו, לפי העמותה, איתמר, ופה אולי אתה תוכל לעזור, הם אומרים שיש מאות נשים, גם לפי הסרטון, שמתחתנות עם ערבים בשנה, והם מדברים על תיעוד של 7,000 נשים, לקוחות לא מרוצות של הבעלים הערבים שנשלמים לבקש עזרה. זה, סליחה, אבל זה לא איזה תופעה קצת שולית שאולי אתם מתייחסים אליה, וכל הכבוד לכם, אבל שהיא הרבה יותר קטנה. מה פתאום, זו תופעה שמתרחבת כל כך. תסעי לבאר שבע, תראי מה קורה שם, ואני רואה את השכן שלי, את בנצי גופשטיין, שלילה, לילה, אין כמעט לילה שהוא לא יוצא כדי לחלץ את אותם בנות. צריך להבין מה קורה איתם אחר כך. הם מתחתנות באהבה גדולה, מפתים אותם בכל מיני תופינים, אבל בסופו של דבר הבנות האלה הופכות להיות שפחות, הופכות להיות, אני לא רוצה להגיד את הדברים בשידור בערוץ מורשת, אבל מאוד מאוד, המצב מאוד קשה. יש לך מספרים? אלפים. אלפים. אלפים במה בשנה? בנצי מחזיק את המספרים, ואני אומר לכם, פשוט מזעזע לראות את הבנות האלה גם במקלטים שלו. הוא פתח כמה מקלטים כדי לעזור להם. כואב הלב. והשאלה כמובן שאני רוצה להפנות ארי לפליישמן. איך גברי ישראל פישלו עד כדי כך שיש מאות נערות בשנה שהולכות לערבים? כאילו, מה אתם עושים לא בסדר? אתם לא מתנהגים אליהם יפה, אתם לא מחזרים אחריהם כמו שצריך, אתם לא רוצים להתחתן איתם, אתם לא... זה ברור לחלוטין שהסיפור הזה זה קשר של גברי ישראל. אוקיי, אני איך להתגונן, אבל אני צריך לעשות גילוי נאות. שניים מאחיי עבדו ביד לאחים, אחד אפילו היה ראש תחום כתות. באמת, אמיתי יש תפקיד כזה. אני מסכים איתך, הגברים הישראלים, יש להם בעיה רצינית. אני באמת אומר, יש בעיה רצינית, לא אמיתי. אבל אני לא יודע מה הביצה והתרנגולת, אבל גם הנשים הישראליות, הרווקות נגיד, או הגרושות בגיל שלי, משהו שמה, בגלל היחסים המוזרים בין הגברים לנשים בישראל, נדפק לחלוטין. מה הקסם של הגבר הערבי מהפזורה הבדואית על... אני אגיד לך מה, אני אגיד לך מה. אני אתחיל כמה צעדים אחורה. הראשונות שיבואו ויגידו גזענות על הפעילות הזאת או על הסרטון הזה, הם סגולה פומרץ פרידמן שגרה ברמת אביב, שהבת שלה בחיים שלה לא תתחתן עם ערבי, בטח לא עם ערבי בדואי מהפזורה. גם לא עם ארוכה. בדיוק. מה שקורה פה זה שנשים מוחלשות מהחברה הישראלית, מוחלשות, שבאות ממעמד סוציו-אקונומי נורא נמוך, איכשהו מגיעות לתוך הדבר הזה, מוסללות לתוך הדבר הזה, ואסור לה... הן בוחרות? למה מוסללות? לא, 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 לא. אני בטוחה שאם הן היו נולדות במקומות כמו רמת אביב או רמת השרון, הסיכוי הסטטיסטי שהן היו מתחתנות עם ערבי והולכות לגור בפזורה הוא קטן בהרבה. יש כאלה, יש כאלה לא מעט, ואני רוצה להגיד לכם... אבל אתה יודע מה, אם הן מתחתנו עם ערבי... רגע, רגע. חבר'ה, אין מכשול בפני אהבה. כמו שאנשים, כמו שהפמיניסטיות, מתוך אג'נדה פוליטית, כמו שהפמיניסטיות, מתוך אג'נדה פוליטית, מתעלמות משוביניזם בחברה הערבית כלפי נשים, ככה הוא לא מעניין אותו שוביניזם, פמיניזם, זה הכל בא באופן גזעני ולאומני. אני יצאתי בחיי עם הרבה ערביות יהודיות, עם שתי ערביות מוסלמיות, אין מכשול בפני אהבה. רגע, איתמר, יש לי שאלה.